עולמנו ואין למעלה ממנו, זוהי האחדות. זה החיבור שיש בין בני האדם, ששורה ביניהם אהבה ואחווה, שלום ורעות. אין לך דבר גדול מן השלום שעליו נאמר, שעליו אנחנו רואים שבתפילת 18 עם כל גדולתה וחשיבותה מסיימת בברכת השלום. אנחנו ברכים ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. ברכת כהנים החשובה ביותר, תראו מה שמה, וישם לך שלום, עושה שלום במרומיו. הקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו, לא נתן בעולם שלנו שיהיה בלגן בתוך השמיים. מי שלא יודע, שמיים זה מורכב ביחד, שמיים, אש, מים. האש והמים משרתים ביחד ויש ביניהם שלום ואין ביניהם מלחמה. שזה תראו בתוך העננים, אתם יכולים לראות חשמל בתוך העננים, כל הברקים וכל זה, יש אש בתוכו, בפנים. וישתבח שמו ויתעלה לעד, מעמיד את העולם על השלום. אם אין שלום חלילה, רבותיי, שום דבר לא שווה. שיש שלום, שיש חיבור, יש הכל. עושה שלום וברא את הכל. כשיש שלום יש הכל. כשאין שלום שום דבר לא שווה. כי שום דבר לא בטוח. זה יכול להזיק את זה וזה יכול להזיק את זה. אבל כשיש שלום זה שלמות. השורש של המילה שלום היא שלמות. היא עניין של חיבור. הכל מושלם, הכל מחובר. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. איך הם נקראים? אל תקרא בנייך אלא בונייך. כל אחד יודע איך בונים. אתם יודעים איך בונים? מי שרוצה לבנות קיר צריך לדעת שאם הוא ייקח בלוקים והוא ישים בלוק, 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 ועליו בלוק, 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 ועליו בלוק, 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 הקיר הזה ייפול בטוח. קיר צריך כושרות, שזה אומר בלוק, בלוק, עליו בין שני בלוקים חייב לעמוד בלוק כדי לקשור אותם. התלמידי חכמים תפקידם הוא לגשר ולקשר בין בני האדם, מרבים שלום בעולם. מאיפה יש להם את הכוח להרבות שלום בעולם? אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. מי שיש לו עוז, יש לו תורה, יש לו שלום. כי השלום הראשון שיש לאדם, רבותיי, זה עם עצמו. שלא תתבלבלו. אם אתם רואים בן אדם מסובך, הוא קודם כל מסובך עם עצמו. שתדעו, אל תתבלבלו בזה בכלל. כל האנשים הממורמרים שאתם מכירים, שמערערים לכם את החיים, ידע לכם, הוא ממורמר בעצמו, קודם כל. אין לו שלום, מפני זעמך וקצבך אין שלום בעצמי. הוא בבעיה של שלום עם עצמו. אם אין לו מי לריב, הוא רב עם עצמו. הרבה יותר עצמו בבוקס, נכנס בקיר, דופק את הראש בקיר, זה המציאות שלו. הוא יכול לשבור את הבית. בוא'נה, זה בית שלך, משוגע. אין לו שלום, זה לא מעניין. הוא רב עם הרעיתים שלו, הוא רב עם אשתו. הוא יריב עם כל העולם. למה? מתחיל השלום מפה. מי שיש לו עוז, יש לו תורה, יש לו שלימות עם עצמו, הוא יכול להיות שלם עם אחרים. דע לך, כשאתה לא שלם עם עצמך, אתה בא עם כל העולם. תדעו לכם, רבותיי, זה דברים בסיסיים שאני אומר לכם, זה שחור על גבי לבן, אין פה על מה להרער. זה פשוט שזה ככה. תראה, אנשים ממורמרים בחיים שלהם, דע לך, הם נראים מיליון דולר, הוא לא שווה חצי דולר. לירה הוא לא שווה. למה? פה רקוב הכל. חיצונית, אתה תראה בגדים, ואיזה בוסם, ואיזה נעליים, ואיזה גרביים. אפילו את הגרביים הוא קנה ב-500 דולר. אבל הוא לא שווה כמו הגרביים שלו אפילו. למה? הוא לא טוב לו. כל זה כיסוי, כיסוי לחיצוניות בשביל אולי זה יעשה לו משהו. הוא בפנים, רקוב. אתה יכול לראות תלמיד חכם? לבוש בגדים הכי פשוטים בעולם, שאתה לא היית שם אותם גם בשביל לך כסף, כן? הוא נראה הכי פשוט שיכול להיות, גר בית הכי פשוט. אח שלי, פה מתגורר האיש הכי עשיר עלי אדמות והכי מאושר עלי אדמות והכי שלם עלי אדמות, יש לו שלימות עם מה שהוא עושה. טוב לו, לא חסר לו שום דבר. הוא מושלם, הוא שלם עם מה שיש לו. איך אני שמעתי פעם אנשים אומרים, כשדיברתי הרבה פעמים, אתה יודע שכאלה שאוהבים להידחף באמצע. מדברים עם בן אדם, מה אתה דוחף את האף שלך באמצע? אז דיברתי הרבה פעמים, היה קורה יוצא לי שהייתי מדבר עם אנשים על תורה, על חיזוק ועל זה, אז פתאום מישהו דוחף את האף שלו באמצע. אח שלי, עזוב אותו. הוא מצביע עליי, עזוב אותו. אם אתה שלם עם מה שאתה עושה, תמשיך. יפה. אני אם רוצה אח שלי מה שהוא עושה, שימשיך. נרקומן, שימשיך. אתה שלם עם זה. מה זה השטויות הללו? מאיפה הבאת את הבלבולי מוח האלה? מאיפה אתה בא? מאיפה אתה... מה זה הדברים הללו, רבותיי? איך אפשר להיות שלם עם דבר שהוא לא שלם בעצמו? אפשר להיות שלם עם עוול? עם עיוות? עם שקר? אי אפשר להיות שלם.
צריך לדעת רבותיי שיש שלום בבית, יש הכל. אני אומר לכם, שאני פוגש אנשים, אני ישר מזהה. בואי נעד, יש לו בעיה משתו. מה נשמע? אה? אה? מה זה? אה? אתה מבין שזה חצי בסדר. הוא בסדר, אשתו לא בסדר, שתיהם לא בסדר, בסדר. רוב הצרות מתחילות בבית, ומזה זה זולג החוצה, והכל מתחיל שם בגלל מידות רקובות. בדרך כלל, השולטת שבכולם זה הגאווה, הגאווה שורש כל המידות הרעות. דעו לכם, מי שיש לו גאווה זה השורש של כל המידות הרעות. מי שמצליח לעקור מעצמו את הגאווה, הוא נמצא על הסוס. זה האדם הכי מאושר לאדמות. עקב ענווה יראת השם, רבותיי, הענווה זה שורש כל המצוות הטובות, מידות הטובות. מי שגאוותן במילא הוא כועס. איך לא נעשה רצוני, הכריזו לעבור על דבריי, הוא כועס. מי שגאוותן הוא מקנה, מה פתאום לא יש ולי אין. הכל, תעקבו אחרי זה, כל מה שאתם רוצים, כל מידה רעה ישנה בתוך הגאווה. אין משהו יותר נורא מהמידה הנוראה והאיומה הזאת שמחריבה את העולם שלנו. מחלה כל חלקה טובה, עושה מריבות בין אחים, בין גיסים, גיסות, הורים, ילדים, אחים, אחיות, מה שאתם רוצים, חורבן, במקומות עבודה, אנשים על מה, רבותיי, אני שומע לפעמים, אני משתגע, אני רוצה לבכות, אנשים מספרים לי מה קורה בעבודה, איזה תחרויות, מאיפה באה תחרות בעבודה, שעובד מקנה בעובד והולך לבעל הבית ומדבר עליו ומרסק, בוא נה, אתה מקלקל למשפחה שלמה, יש שם ילדים, אכזרי שכמוך, הוא לא רואה, הוא לא רואה. אדם שגאוותן זה אני ואפסי עוד, לא מעניין אותי מאף אחד, רק אני. רבותיי, זה נורא, וזה חזן אומרים, שמי שמתגאה אפילו שכינה אינה, זה האדם הזה, הוא לא ראה את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יראה אותך. וזה נורא והיום, ואנחנו צריכים לדעת לעבוד על עצמנו. לא להסתכל על אחרים מכם גאוותנים, יש כאלה הורים, שומעים את השיעור. הרב צודק שלי באחת בעבודה, מה זה גאוותן? אח שלי, מה איתך, מה איתך? אל תחפש עכשיו אחרים, בא לשיעור בשביל לבדוק אחרים. אתה לא בטל פה להיות טסטר. אתה באת פה לבדוק איך אני נראה, איך אני מתקדם, איך אני... אני באתי לבנות עצמי, לא באתי עכשיו להיות עכשיו פקח של העולם, זה גאוותן, זה... יש כאלה, הם באים לשיעור בשביל להיות שר של גיהנון. חייב מיטה, חייב סקילה, חנק. זה הייתי הורג אותו היום. למה העניינים איתך? שזה באת לשיעור. עליך נאמר אלו דברים שאין להם שיעור. אתה לא שווה, אתה לא מבין מניין. בשזה באת... אתה באת לשיעור של לבנות את עצמך, לא להחריב את העולם, לראות מי לא בסדר. באתי לשיעור לראות איפה אני לא בסדר. אמרתי לכם פעם, אומר, מה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב? השם ידברך נתן לאדם שני עיניים. שני עיניים. שתיים. אחד ימין, אחד בשמאל. באחד, אתה צריך לראות את המעלות שיש לחבר שלך. ובשנייה, לראות את החסרונות שלך. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אבל מה לעשות שאנשים מחליפים? באחד הוא רואה את המעלות של עצמו, בשני הוא רואה את החסרונות של החבר שלו. עשית חילופיהם בגולם, מה אתה עושה? לא, צריך לראות איפה אני לא בסדר, איפה חבר שלי בסדר, וואו, אני צריך גם לתקן כמוהו, תראה איזה יופי, אני רוצה להתקדם. מי שילך בשיטה נכונה, יד ביד עם התורה, יד ביד עם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה אדם שיזכה לדבר הכי יקר שיש בעולם, שאי אפשר להשיג אותו בשום בית מרקחת, או בשום מקולת, או בשום דיוטי פרי גם. לא, המקום היחידי בעולם, שתוכל להשיג אותו זה בתורה, לזה קוראים שלום. מה השלום? שיהיה לך קודם כל עם עצמך, בן אדם. אל תחשוב בחלומות שלך, תעשה סלטות באוויר שאתה יכול להגיע לשלום עם האחר כשאין לך שלום עם עצמך. אין דבר כזה. רבותיי, אל תקשיבו למי שיגיע לכם דבר כזה, תדעו לכם, הוא משקר. הוא לא משקר, הוא פשוט לא יודע מה הוא אומר. שלום זה קודם כל שיהיה לך עם עצמך. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. על ידי זה שהם עובדים על עצמם להיות שלמים, להשלים את עצמם בתורה, ביראת שמיים, במידות, בדרך ארץ, הוא מסוגל לעשות שלום בעולם, גם ללמד את האחרים מהי דרך השלום. כן. אני פעם ראיתי ספר של אחד שכתב ספר של שלום בית, מאחד שהתגרש 4 פעמים. זה שלום בית. זה פשוט מביל. הוא אין לו מושג, הוא בעצמו הצילו את המציל, אתם מבינים? הוא הולך להציל אחרים שיהיה להם ש... תגידו, מה איתך? לא, עזוב, אני הייתה לי שם שוגעת. והשנייה, מדרובה. והשלישית, מבולה. והרביעית, השם יצילנו זאת כל... אתם יודעים, פעם מישהו סיפר לי סיפור, זה תימני אחד, תימני, אתם יודעים, שם ספרים לך סיפור, מצחקים אותך, זה קטעים איתם. אמר לי, כבוד הרע, אתה יודע, חבר שלי ביהוד, אמר לי, היה אחד, פוגש את החבר שלו תימני, אומר לו, מורי, מה הוא? מה הוא? יאללה, ברוך השם, מה איתך?
מה זה? זה הבת שלי. מה לא, איך קוראים לה? מה לא, בחוגותיי. בחוגותיי? שם של פרשה. מה לא, מה זה? מה לא, כן, קטנה ומלאה כללות. קטנה ומלאה כללות. אתה יודע, הוא יש לו, כן, קטנה ומלאה כללות. קיבל אישה קטנה, בר מנן. קצר קומה, מלא עורמה. בסדר? תדעו לכם, רבותיי, להשיג יושר, אין מקום. אני אומר לכם, אין מקום. אתם יכולים להסתכל היום על העולם שלנו. אני אומר לכם, היום זה, מי שבאמת יודע לפתוח את העיניים, היום זה בית ספר. לראות את כל האנשים הכי נאורים והכי... בואי נה, זה הנאורים? זה הסחורה? טייסים, טייחים, אני יודע... איזה מילים, איזה דיבורים, איזה התנהגות, איזה כוחניות, איזה... וואו, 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 מילים של הסתה פרועה. מה זה? זה? אח שלי, אתה רוצה להיות כזה? אני רוצה, לא רוצה להיות, אני רוצה להקיא. זה מזעזע. אדם שלומד תורה, רבותיי, תורה מיישרת את דרכיו. תורה נותנת לך שכל. נותנת לך כיוון אמיתי בחיים שלך לדעת על מה לשים דגשים ועל מה לא. על מה לשים את מרכז החיים שלי, על מה, מה, על מה אני חי, בן אדם? מה באתי פה לריב עם בני אדם? באתי פה להתחרות עם מישהו? מה אני בתחרות? מה אני בתחרות כאן? רבותיי, תדעו לכם, מי שמחפש אמת, לא יכול לחיות בתחרות. מי שמחי בתחרות, לא יכול להתחפש אמת. אין דבר כזה. יצר ההתנצחות, ההתנצחות, והאמת, זה שני אויבים. כי מי שרוצה להתנצח איתך, לריב איתך, לנצח, הוא אף פעם לא יודע על האמת. כי הוא רוצה לנצח אותך. אני שזה אומר הרבה פעמים, אנשים לא מבינים עניין. אתה חוזר בתשובה, אתה מתחזק. כל הכבוד לך, בואי נאשריך. השם מתגאה בך. אבל תדע לך, אתה יכול בשנייה אחת לרסק מלמעלה ועד למטה. אתה יודע איך? אחד הדברים הכי נוראים זה חברה רעה. ויש אנשים, הוא עוד לא חזר בתשובה שבועיים, הוא עוד לא יודע איך נותנים ידיים. והוא מתחיל כבר לדבר עם אנשים, הוא מחזק אותם. תגיד לי, אתה השתגעת? אתה פותח את הפה שלך בכלל. שטוק, סתום את הפה. דרך רק דבר אחד אתה יכול לעשות. בוא איתי לשיעור. זה כן. עכשיו הוא מתחיל להתווכח איתו בענייני דת. זה כולו כופר, וזה לא יודע מה לענות לו. הוא מכניס לו את הרעל שלו בקרבו. הוא לא יחזור בתשובה. הוא לא רוצה לשמוע. הוא בא להתנצח. אתה רוצה לחזק אותו. אתה לא מחזק אותו, אתה מרסק את עצמך. שטוק, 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 שטוק. אתה לא יודע לדבר. מה אתה נכנס לזה? הוא כל כך רוצה לשמוע, לשאול שאלות? שיבוא לרב. שיבוא לרב. מה הוא בא אליך? הוא גבר עליך שאתה לפני יומיים התחלת לחזור בתשובה ואין לך שום מושג? מה אתה בכלל מתווכח איתו? יש לו שאלות, אז הוא בא אליך? אני שואל אותך שאלה, מה כואב לו הגרון? אני אומר לך, תשמע, כואב לי הגרון. תבדוק. מה, אני רופא? נלך לרופא. יש לך שאלות באמונה? נלך לרב, מה אתה בא אליי? מה העניין? צריכים לדעת, רבותיי, שבשביל לתת, צריך שיהיה לך מה לתת. אתה צריך להיות ראוי לכך. אתה סתם פותח את הפה שלך. שטוב. המעלה של שתיקה היא מעלה גדולה ועצומה. תדעו לכם, אין... ראיתי ביהוד, בפורים, נמצא שם כל שנה, אני קורא להם מגילה שם גם בלילה וגם בבוקר. אז פתאום אני מציץ שם בצד, אני רואה איזה סטיקר, מדבקה שכתוב עליה. לדבר זו חוכמה. לשתוק זו אומנות. אתם יודעים כמה זה אמיתי? וזה גמרא. זה לא סתם. זה לא סטיקר שכתבו אותו ב... אני יודע מה, מהשמאל. המציאו איזה סטיקר שאתה מדבר, שומעים אותך, שאתה צועק, צועקים עליך. זה לא זה. הנה, אתם רואים, גם הוא רוצה לצעוק. שתוק. מאיפה אני יודע את זה? יש גמרא. הגמרא אומרת על פסוק שדוד המלך כותב, אומר בתהילים. למנצח על יונת אלם רחוקים, האומנם אלם צדק תדברון מישרים תשפטו בני אדם. אומרת הגמרא, מה זה האומנם אלם צדק? מישהו קורא את התהילים, ככה לא מבין מה רוצים ממנו. מה דוד המלך אומר פה? אומרת הגמרא, האומנם. מה זה האומנם? מה אומנותו של אדם בעולם הזה? האומנם מלשון אומנות. מה? האומנם אלם! אומנות של האדם בעולם הזה ישים עצמו כאילם! שתוק! רבותיי, לשתוק זו אומנות. מישהו זרק לך מילה ואתה שותק, זו אומנות.
מישהו בא ומדבר איתך נגד הדת, ואתה יודע, אתה חושב שאתה יודע לענות לו, אבל אתה לא ראוי לענות לו. שתוק! תגיד לו, אדון, רק דבר אחד יכול להגיד לו, אם אתה באמת מעוניין לשמוע תשובה, אם אתה מחפש רק לפזר סיסמאות ולעשות רעש, אדוני, אני לא בכתובת. אם אתה באמת רוצה לשמוע שאלה, לשאול שאלה, בוא לרב, בוא לשיעור. רבותי, יש אנשים, לא אחד ולא שניים. יש איזה בחור אחד, קוראים לו ארז, אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אני אומר לך, הוא מגיע בימי שלישי ליהוד, אומר לי, הרב, אני רושם לעצמי שאלות לשאול אותך אחרי השיעור, וזה פשוט לא יאומן. הרב, כל שיעור שאני מגיע, מכין את השאלות שישאול אותך אחרי השיעור, אני בא לשיעור, כל השאלות, במשך השיעור אתה עונה על כל השאלות. לא נשאר לי מה לשאול. איך זה יכול להיות, הוא אומר לי. אמרתי לו, יש בעל הבית. יום אחד דיברתי בישיבה, יום שני, יש שיעור. יש אחד קוראים לו דורון קץ, רבים מכם מכירים אותו. אמר לי, הרב, זה לא יאומן. באתי לפה עם זה, יש איזה אחד ששרון שהוא מגיע איתו. הוא אומר לי, הרב, דיברנו בדרך על משהו, כל השיעור אתה מדבר על זה. נתת תשובות על כל זה. איך זה יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא שם לך בפה את מה שצריך לדבר. אני אמרתי לכם, אני לא יודע על מה אני מדבר. אף פעם. כשאני בא לשיעור, אני לא יודע על מה אני מדבר. מה השם ייתן, זה מה יהיה. אף פעם אני לא מכין על מה אני מדבר. יום אחד אני בא ליהוד, תקשיבו טוב, אשמח לכם דברים שקורים איתי ביום יום. אני בא ליהוד לדבר, ואני לא מבין למה כל השיעור, אני פתאום, הלשון שלי המשכת לדבר על התאבדות. כל השיעור דיברתי נגד, מה זה התאבדות וכמה זה נורא. עכשיו אני לא מבין למה. מה הקטע? מה נכנסתי על התאבדויות? ואנשים כאילו, אני יוצא החוצה, ניגש אליי מישהו, אומר לי, כבוד הרב, מישהו דיבר איתך עליי? אמרתי לו, מי אתה? דיברו איתי עליך, קודם כל נדע מי אתה בכלל. דיברו איתך עליי. אז איך אתה יודע שאני רוצה להתאבד? מה? אתה רוצה להתאבד? וואלה, כבוד הרב, באמא שלי באתי לפה, לפני שאני שם חבל, אמרתי, אני אבקר בית כנסת לפני זה, ואני, וואלה, הוצאת לי את כל החשק. הרסת לי את הכל. אמרתי, ברוך השם. עכשיו הבנתי למה השם שם לי את זה בפה. מטורף. יום אחד באתי בשיעור, פתאום כל השיעור אני מדבר על גירושין, וכמה זה נורא, וכמה מזבח מורים ודל ודמורות, ומה זה שלום בית, תתתת. עוד חכם. מי דיבר איתך עליי? מי אתה? מה אתה רוצה, בן אדם? אז איך אתה יודע? מה, אמרו לך משהו? אדוני, אני פעם ראשונה רואה את הפרצוף שלך. אז איך יכול להיות שדיברת על זה? אמרתי לו, תשמע, יש מישהו שמכוון שם למעלה. אותה אנחנו צריכים לדעת. אנחנו לא מתנהלים מעצמנו, מישהו מנהל אותנו. יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה. ואחד הדברים שהוא ציווה אותנו כדי לחיות נכון, זה לדעת לשלוט על הפה. זה כמו שאמרתי כרגע. זה בסייעתא דשמיא שחידוש שעכשיו נתחדש לי, ממש בתוך השיעור שדיברתי כרגע. ממש מטורף. מי שיפתח את מסכת פסחים, יראה. המשנה הראשונה, אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. מה זה? אור ל-14, זאת אומרת בליל 14, בודקים את החמץ, והגמרא שואלת, אור? מה, אור אורתאו? מה, אור זה לילה? והגמרא דנה שם אם זה לילה או לא לילה. רבותיי, 3-4 דפים, הגמרא רק מדברת על לשון נקייה, איך צריך לדבר בלשון נקייה? 4 דפים. איך הגמרא מביאה שם פסוק, שיקם הפסוק 9 מילים כדי לא לדבר בלשון לא נקייה. אולי מקרה הוא בלתי טהור כי לא טהור הוא. לא כתב תמה. מקרה הוא בלתי טהור כי לא טהור הוא. מה, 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 תגיד תמה. התורה מדברת בלשון נקייה. וכן על זה הדרך. מה קרה? כל כך הרבה דיונים, דבר בלשון נקייה. אור ל-14, אל תגיד חושך. תגיד אור. אדם עיוור, לא אומרים עיוור, לא אומרים חושך, אומרים סגי נאור, הרבה אור. למה? לשון נקייה. אז אמרתי, נפלא, בסייעתא דשמיא. מה זה כל הסיפור הזה של זה? אדוני, לפני שאתה בודק את החמץ בבית שלך, תבדוק את החמץ בפה שלך, הפה שלך נקי, פסח, פה, סח, הפה מדבר. איך הפה שלך מדבר, אח שלי? אתה מקלל? אתה רואה את הילד שלך מקלל? לא אכפת לך? אתה רואה בבית שלך כללות? אתה אומר מילים גסות? אתה מדבר דברים שלא צריך לדבר? אתה לא מבין מה אתה עושה, בן אדם? קודם כל ניקיון שלך הפנימי. קודם כל אתה תהיה נקי עוד לפני הפסח, תנקה את חדרי הלב. ואיפה שמחד חדרי הבית, תנקה את חדרי הלב שלך. שלא יהיה לך בלבך על אף אחד, לא שנאה ולא קנאה ולא תחרות. שלמות. שלמות, רבותיי, זה לפני הכל.
מתן תורה לא היה. אנחנו מתקרבים בפסח. פסח מתקרבים לאן? לכיוון מרגלות הר סיני. הולכים לקבל תורה, למעמד הר סיני, לחג השבועות. השם הסכים לתת לנו תורה אם לא היה בינינו שלום, אם לא היה בינינו אחווה. ויחן שם ישראל נגד ההר, ויחן לא ויחנו, כאיש אחד בלב אחד. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אין ביניהם אחדות, לכו מפה, נותן לכם תורה. לא רוצה אתכם. רבותיי, פרשת שבוע הזאת כתוב, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל ואומר להם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה. וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתו לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל משבתכם ביום השבת. ככה מתחילה הפרשה שלנו. ויקהל משה, להקהיל. להקהיל, לחבר את הקצוות. לעשות את כולם ביחד. אין לך בעולם משהו שמאחד כמו שבת קודש. לא שבת קודש שנוסעים לאלת לעשות על האש. לא שבת קודש שנוסעים לתל אביב ודיזינגוף שעוד בירה, בעירה, בירה. עיר ללא הפסקה. תל אביב, מדינת תל אביב. וואה, שאתה בר שמו לעד, מדינת תל אביב. כל המקובלים שם. קרה לך, זה לא עיר פשוטה. שם אתה רואה את כל גדולי הדור. זה שבת? לא, לא. שמרתם את השבת כי קודש היא לכם, בשבילכם, לטובתכם, למענכם. אין משהו רבותיי שמאחד כמו השבת. איפה? בבית. שימו לב, אדם שאין לו שבת מסכן. יש לו שבת, אבל הוא לא יודע להשתמש בה. הוא לא למד הוראות הפעלה של שבת. אני תמיד אומר לכם, תראו שבשבת קודש נאמר, ושם מרובני ישראל את השבת, לעשות את השבת. מה? לעשות את השבת? מה זאת אומרת לעשות את השבת? מה זה לעשות את השבת? שמעו אנשים אומרים, אחי, איפה אתה עושה שבת? אני שבת אצל חמותי כנראה, חמתו בערה באור. חמתי. איפה אתה עושה שבת? גיסי, גיסתי. איפה אתה עושה שבת? אני השבת בבית. שמעתם פעם אחת עושה חבר שלו, איפה אתה עושה ראשון? מה? עושה ראשון? תגיד, מה אתה מסתול? איפה אתה יודע את המילה הזאת? עושה שבת. למה קוראים לזה עושה שבת? כי שבת עושים. אדם יכול לבוא להגיד לך, אבל הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מעיד למשה רבנו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. רבותיי, בית גנזים, לא של מלך בשר ודם, בית גנזים של הקדוש ברוך הוא. ושבת שמה? לך והודע להם לישראל. בא בן אדם ואומר לך, שמע, אני סובל בשבת. אין יכול להיות שזו מתנה הכי טובה והיא מעין העולם הבא, ואדם אומר שהוא לא נעלם שבת. יודעים מה התשובה? פשוט, הוא לא יודע איך מכינים שבת. ושאמרו בני ישראל שבת, שבת צריך לעשות. אם אתה יודע את ההוראות הכנה של שבת, איך מכינים שבת בדיבור, מחשבה ומעשה, ואתה ניגש לשבת, וואה, אז אתה יכול לשיר מעין עולם הבא. אתה יכול לשיר מעין עולם הבא שבת מנוחה, כן, אתה יכול להבין את זה, שהשבת היא מעין עולם הבא. נשלמות. והשבת זה משהו שמאחד בין בני אדם. השבת היא מחברת את הבית. רבותיי, אדם שאין לו שבת, אתה בא בליל שבת, כמו ביום חול. כמו ביום חול. מה כמו ביום חול? תסתכל. איפה הילד? יצא לסרט. ואיפה הילדה? יצא להצגה. איפה האבא? שוטף את האוטו. איפה אמא? רואה סרט בערבית. סיידתי וסיידתי. שתבח שמו לעד, מעריב ערבים. מטורף. אין חיבור. אתם יודעים מתי נפגשים? או שיש יום הולדת, או חתונה, או בר מינן מישהו מת. אצלנו רבותיי השבת מאחדת, כל המשפחה סביב שולחן שבת. אבא, אמא, אח, אחות, הילדים, כולם, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. כל שבת, רבותיי, יש איחוד משפחה. אין דברים כאלה בעולם. חוץ מזה, יש איחוד של הקהילה. אתם יודעים מה זה? פעם בכמה זאת אתם מפגשים עם חברים שלך? אצלנו כל שבת כולם נפגשים, בבית הכנסת. שבת שלום, שבת שבת שמרים, שבת שבת ששקל עושים לך ככה. אף לך השן, יצא לך הכתף. שבת שלום, וואה! אתה בא לבית הכנסת, לך דודי, חזן עולה, חביבי, עושה לך מוואלים, אתה מטפס לעליונים, מגיע הביתה, אתה מטפס במדרגות, איזה ריח,
נכנס הביתה, שולחן מלא סלטי מפה עד תל אביב, מלא. חלות קריספי על הפלטה, דגים, סלטים, בשר, עופות, פיצוחים, עוגות, משתבח שמו לעד, נשמה יתרה. רש"י אומר, מה זה נשמה יתרה? נשמה יתרה, אומר רש"י, שנותנים לאדם בשבת נשמה יתרה, כדי שלו כוח לסבול אכילה רבה ושינה. תגידו לי אתם, רבותיי, אתם יכולים לאכול ביום חול מה שאתם יכולים ביום שבת? אנשים יושבים בשבת, לוקחים מרחב ביטחון, הבטן והשולחן. כשהבטן מגיע לשולחן הוא יודע, זהו, הגעתי ליעד. יש כאלה בכלל מגדילים לעשות, הם אוכלים, פתאום דורים, מה? אף לו הכפתור. עוד הזרה. אתה לא יכול לאכול כאן דברים ביום חול. בר שבת לעולם הגיע מנוחד, יש הלוואה. תבוא לבית הכנסת בליל שבת, תבוא ביום חול. מנחה ערבית, לא תראה אף אחד נרדם. תבוא במנחה לשבת, בערב שבת למנחה, שיר השירים, הוא עושה שיר השירים אשר לשלמה, והוא מלווה אותו. איזה ליווי, טרומבון, חצוצרה, וכל אחד, תראו כאלה מנקרים שיר. מה קרה, אח שלי? מה נהיה? בא לעולם, רבותיי, ירד לעולם, בא השבת, בא המנוחה. אמר הקדוש ברוך הוא, שמע, אתה רוצה להיות חמור? תראו לעצמכם שאם זו הייתה שבת חלילה, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, 11, 12, 13, בוא'נה, סוס, בוא נהיה. אין טלפון, אין פלאפון, אין עיתון, אין רדיו, אין חדשות, אין ישנות, אין כלום. כלום. אחי, אני מתפלא, רבותיי, מאיזה אנשים שהם לא רוצים, הם רוצים להדליק אור בשבת. מה אתה צריך להדליק אור, אח שלי? הרי כולם רוצים להם הכל אוטומט, נכון? שבת זה אוטומט. יש לך שעון שבת, נדלק לבד, נכבה לבד. הכל על הפלטה, לא צריך לבשל, לא צריך להדליק. למה אתה מחפש להדליק? לא הבנתי. יש לך פה יותר עונג שבת מזה, יותר שלווה מזה? בואי נה, יש לך נשמה יתרה לאכול. נשמה יתרה. אתם יודעים, פעם מישהו בא לרב, וזה אחד, אתם יודעים, חצוף. הרב חוזר לבית הכנסת, זה אומר לידו ככה עם סיגריה. עושה עיגולים, מגדולי הדור. עוד הרב! כן, אדוני. שבת שלום! שבת שלום! עוד הרב, תגיד לי, אומרים נשמה יתרה בשבת, גם לי יש נשמה יתרה. אתה כל השבוע יש לך נשמה יתרה. הנשמה שלך מיותרת כל השבוע. נשמה יתרה. לא שומר שבת, מה נשמע? מה בעד החי נשמה שלי? חבל עליך. תטעם את השבת ושמרתם את השבת הקודש שילחם. אין דבר שמקהיל ומחבר בין בני האדם, בין משפחות. זה מזמין את זה וזה מזמין את זה. אין בעולם דבר כזה, רבותיי. לא יום הולדת ולא יום השנה. אל תדמיין, כי אין. אין משהו שמחבר. השירה בשבת. איפה יש שירה בציבור? סובי סובי ממתרה. תגיד לי מה אתה שר? בתשיר, בתשיר. כי יש מר השבת. אתה רואה את אנשים שרים? איך שאני אומר את השיר הזה כבר כולם פה. רוצים לשיר איתי, מה? לא, זה שירים, לא. סובי ממתרה, תפזר גשמי אורה ויבוא משיח במהרה. זה מבלבל לי את המוח. בחייאת, שיר שירים אמיתיים, מלאי עוצמה, מלאי מסר. בואי נא. כי ישמרה שבת, אין לשמרני. אם אני אשמור את השבת, השם ישמור עליי. אותי לעול מעד בינו ובני. שלמות האדם, יחד עם הבורא. שלמות האדם והבורא, ועם ישראל ביניהם. אין משהו שמחבר בין ישראל, ביניהם לבין עצמם. בין ישראל לתורה, בין ישראל לבורא, כמו השבת קודש. חבל לכם על הזמן, אל תחפשו כי אין. אין, אין דבר כזה. מחבר בינינו? השלווה הזאת. רואה, כל השבוע, הכל דוד של לחץ, ממש כמו סיר לחץ. כמה אפשר? שבת. אין עבודה, אין כלום. הבעל יש לו זמן להסתכל על אשתו, לשמוע את הילדים, זמן נחות עם המשפחה. הוא יושב, אתה רואה את הבעל, פתאום יורד עם בכיסא כזה לאלכסון. מכניס עוגות. עוגות מצות כי לא חמץ, כי הוא רשום ממצרים. שותה את זה ואוכל את זה. הוא בשיא שלווה, מבסוט מהחיים, לא מהר לאף מקום. בשבת יש הלכה שאסור לרוץ בשבת. אם תשיב משבת רגליך,
מה זה אם תשב בשבת רגליך, שלא יהיו לוכחיו של שבת כלוכחה של חול. אסור בשבת לרוץ, מי שלא יודע, זה הלכה. מותר לרוץ רק לדבר מצווה. לבית כנסת, מותר לרוץ. יש גשם, אתה רוצה לברוח מהגשם, מותר לרוץ. רץ אחריך כלב, תברח אח שלי. שלא איסור נטילת נשמה בשבת אחר כך, אבל. תברח, אין בעיה, אבל תדעו לכם שלרוץ בשבת זה אסור. למה? למה אסור לרוץ בשבת? שלא ילוכחה בשבת, אתה יודע מה, שאני לא אנשום בשבת כמו ביום החול. מה זה, לא ילך בשבת כמו ביום החול, מה זה הרעיון הזה? אסור ללכת בשבת לרוץ בגלל דבר אחד. למה? כי אם אתה רץ, זה נראה שאתה מהר לעסקים שלך. מה אתה רץ? יש לך עסקים שבת? בשבת לא רצים. שבת אחי, אלא אחי העולם של אמא שלי. לא מהר לאף מקום. לא מהר אח שלי, אין לי עבודה, אין לי הצעת עבודה, אין לי רעיון עבודה, אין עבודה בשבת. שלמות! אם האדם היה מבין כמה השבת היא מתנה, לא היו צריכים לשכנע אנשים לשמור שבת. אנשים היו קופצים לאש כמו בדורות הראשונים כדי שמי שיגיד להם לחלל שבת יקפצו לאש. אתה תגיד לי לחלל שבת? מבינים פה את העם עכשיו בפגנות שלהם, מה אומרים להם? יהיה פה מדינת הלכה, יסגרו את הכבישים. תגיד לי, מה אתם בלבלים את המוח? מה זה השטויות הללו? מי רוצה לסגור כבישים? מי רוצה לשנות דברים? אף אחד לא רוצה לשנות פה כלום. אף אחד לא עושה דברים בכפייה. אנשים שיפתחו את העיניים שלהם ויבינו מהי שבת, אתה צריך להרביץ לו כדי שלא לשמור שבת. אני צריך להכריח אותך לשמור שבת? ממש לא. אתה כשאתה תטעם, תעמו ראו כי טוב אדוני. כשאדם יטעם, לא יצטרכו לדבר איתו בכלל. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, אם יש משהו שמחבר את האדם לעצמו קודם כל, לעצמו לפני הכל, כמו שאמרנו בשישייה שלום, זה קודם כל אתה עצמך. מה שמחבר את האדם לעצמו קודם כל זה השבת. זה מחבר אותך לעצמך עכשיו. שאתה תבין מי אתה. אתה פתאום מבין שאתה בן של מלך. רבותיי, לשבת קודש, איך היא נקראת? מה שאנחנו עכשיו לך דודי לקראת, קלה, קלה. מה קשור קלה עכשיו? מה קשור שבת קלה? מה זה? מישהו חשב על זה פעם? מה זה, העיקר שיר? מה אתם חושבים שזה כמו אלה שכותבים שירים? שכאלה כותבים שירים בעולם החילוני? הלכתי ברחוב, בעדתי בפחית, נפלתי על חבית. לא יודע מה רוצה בכלל. פעם היה שיר, אני לא אשכח. ארץ קטנה עם שפם. אני עדיין מחפש את השפם של המדינה, אני לא מצא. לא יודע, אני שאני מחפש מישהו מצא שפם שיגיד לי. שירים בלי טעם, בלי ריח, בלי היגיון, בלי... שירים, היום אתה שומע שירים, אין שום משמעות, קשקושים, שטויות ואבנים. המחברים שלנו, של התורה, רבי שלמה בן גבירול, משוררים של עם ישראל, רבי ישראל נג'רה, מילים אתה מתעלף, רבי אברהם בן עזרא, אתה רואה את השירים שלנו, אתה מתעלף. איזה מילים, איזה עומק, איזה עוצמה, מה בלבלים את המוח? מה זה, מה זה? זה כרתב רבי שלמה אלקבץ. הם קובל עצום. הוא, אתם יודעים איך הוא נהרג? הוא נרצח. ערבי אחד, ימח שמו ויאבד זכרו, הוא היה חייב לו כסף. הוא היה חייב לו כסף, הרבה כסף. הערבי היה חייב לרבי שלמה אלקבץ, הוא חיפץ איזה שעת כושר, רצח אותו, וקבר אותו מתחת לאיזה עץ. עץ של פירות. לפני שהוא הרג אותו, אמר לו, תדע לך, אתה תהרוג אותי, יהיה לך בעיה. איזה בעיה, אין פאף אחד. אמר לו, אתה רואה את העוף הזה? העוף הזה יעיד. אני רואה שלפני המוות שלך נדפק לך הרוח. הרג אותו וקבר אותו מתחת לעץ. מאותו רגע שהוא קבר אותו מתחת לעץ, שהיה בבית שלו, בחצר שלו, גדלו לו פירות בעץ הזה, אני לא זוכר איזה פרי זה היה, טעם של גן עדן. יום אחד, המופתי, הפחה, לא יודע מה, פריץ, ראש הכפר, שהיה לו סמכות להרוג, מביאים לו מהפרי הזה, הוא טועם, הוא, איזה טעים, וזה החמור הזה, היה חבר שלו, היה מתרועה איתו הרבה עם הזה. אמר לו, מה זה הטעם הזה? תביא לי מזה. טעם, זה גן עדן. באמצע שהם אוכלים מהפרי, נכנס עוף. עוף נכנס, עומד ומסתכל, מסתכל עליו. פתאום הערבי הזה שרצח את רבי שלמה אלקבץ, טומטם? אהבן, מה אתה צוחק? מה? לא, סתם, סתם. אם לא תגלה לי, אני יהרוג אותך בעינויים. למה צחקת?
סתם, סתם אתה צוחק לידי, בכלל אני ארוג אותך בשיא העינויים, כדאי לך לפתוח את הפה שלך לפני שאני אפתח לך אותו, ואני אקרא לך אותו לשניים. למה צחקת? אמר לעצמו, מה, זה יהודי, אכפת לו. נגיד לך את האמת, העוף הזה, אני הזכרתי, היה אחד, קראו לו רבי שלמה אלקבץ, וזה הכיר אותו, ידע שהוא גדול עולם. נו. הוא אמר, הייתי חייב לו כסף, מספר שהוא הרג אותו, וקבר אותו מתחת העץ ויצא פירות טעימים. והוא אמר לי שהעוף הזה יעיד. אז אני צוחק כדי לראות אותו. הוא אומר לו, אכן הוא עיד. קחו תתלו אותו. חתך אותו חתיכות, חתך אותו. חתיכות, הרג אותו חתיכות. אתה הרגת כזה צדיק, לקח לו את הכסף קודם כל, החזיר למשפחה של רבי שלמה אלקבץ, ותלה אותו בייסורים. היה מישהו שעיד, העוף העיד. רבותיי, רבי שלמה אלקבץ כתב את הפיוט לכאן ודין לקראת קלה, בני שבת נקבלה, וזה פיוט נורא והיום. מה זה לקראת קלה? אומר המדרש, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, סידר את העולם יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. מספר שבע, הוא לא זוגי. יום ראשון קיבל בן זוג את יום שני, שלישי קיבל בן זוג את יום רביעי, חמישי קיבל בן זוג את יום שישי. בא השבת לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, מה ריבונו של עולם, בראת אותי רווקה זקנה, זהו. מי בן זוג שלי? את מקבל את הבן זוג הכי טוב, עם ישראל בן זוגך. מי הקלה שלנו? שבת קודש. אנחנו חתן ויקלה. בואו נצא לקראת שבת מלכתה. בואו נקרא שבת המלכה ושבת נקראת קלה. מי הבן זוג של הקלה הזאת? אתה, אני, אנחנו. זוהר הקדוש אומר שיטה יומין ינקין מינה. כל ששת ימי המעשה יונקין מיום השבת. יום ראשון, שני, שלישי, יונקין משבת קודמת את כל השפע שלהם, את כל ההצלחה, הכל, הכל, הכל. יום רביעי, חמישי, שישי, יונקין משבת הבאה. אומר הזוהר, אם העולם חסר שבת אחת, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. שמעתם? המנוע של העולם, זוהי השבת. היא מביאה את השלמות, היא מביאה את השמחה, היא מביאה את השלום, הכל זה שבת. שימו לב, אומרים שבת, שלום. אם יש שבת, יש שלום. אין שבת, אין שלום. אדם חולה בר מינן, אמר אחד מגדולים, מגדולי האדמו"רים, אמר פעם. אמר, תראה, אם אדם בר מינן נהיה חולה, אמר הרב, כתוב, הגמרא במסכת שבת, וזה נפסק להלכה בשולחן ערוך, שמי שמבקר את החולה בשבת, לא אומר לו, תהיה רפואה שלמה. שכן אומרים לו, תהיה בריא. הרב עדיין צוחק על זה, תהיה בריא. מה, אתה מצווה עליו? נו, תהיה בריא כבר. מה זה תהיה בריא? שם יש לך רפואה שלמה, תהיה בריא. זה כמו אלה אומרים, בלי עין הרע. מה זה בלי עין הרע? יש מילה כזאת? הוא עושה עין הרע, אומר בלי עין הרע. אחד נותן לך סתירה, בלי כאבים. אז הכל ברור. מה זה השטויות האלה? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, זה כן, זה אמרת, יש לזה כוח. אבל שאתה אומר בלי עין הרע, זה שטויות, זה המצאה קשקוש בלבוש, אין בזה שום ערך. צריך לדעת לשבת קודש יש ערך עליון. אז כשאתה בא לשבת מוכן, בצורה נכונה, בצורה ראויה, אתה מקבל את השבת בדרך אחרת לגמרי. השלמות שלך היא אחרת. השלום שלך בינך לבין עצמך הוא אחר. השבת היא מקור הברכה לכל ימי השבוע, שיטה יומין ינקי מינה. השבת היא המלכה, היא הקלה, היא השלמות שלך. היא משלימה לך את כל המציאות האמיתית שלך ומהירה לך בתוך הנשמה שלך, את האור הגדול של אור השבת. אבל מסכן אותו אדם שאין לו שבת. יש לו רק, הוא לא מכיר מהי השבת? מה זה האוצר הזה? בטח אתם מכירים את סיפור העממי שהיה בין המלך והעני. מי לא מכיר את הסיפור הזה? על אותו בן מלך והעני שנפגשו והם ראו שהם מאוד דומים, ובן המלך מאוד רצה להרגיש מה זה חיי פאר, בן העני רצה להרגיש מה זה חיי פאר, כבר חי בתוך שכונת עוני נוראה, בקושי היה לו מה לאכול, והוא בדיוק הפוך. כל היום גינונים, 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 בא לנו לצאת החוצה לראות מה זה להשתולל בתוך הבוץ והלכלוך. הם החליפו את הבגדים שלהם ביניהם, בן המלך נהיה עני ועני נהיה בן מלך. איך אתם מכירים מה שהיה שם? בסופו של דבר שהם רצו לחסור, אנשים לא האמינו להם. מה הייתה ההוכחה בסוף? איפה אחותם המלך? בן המלך ידע איפה, העני לא ידע איפה. הוא לא ידע מה זה חותם המלך. בסוף שהסביר אותו, אמר, תגיד, מפצח האגוזים.
מה הוא היה עושה עם זה? הוא לא יודע מה זה חותם המלך. בוא נה, אם חותם המלך חותמים, מי יחיה ומי ימות? מי במים ומי באש? חותמים על זה, מי ישלם כנס ומי לא? מי יקבל חנינה ומי לא? חותמים בזה הכל, הכל נגזר על פי חותם המלך. וזה אומר, מה הוא עושה? מפצח עם זה אגוזים. שבת זה חותם המלך! ויש אנשים מפצחים עם זה אגוזים. הוא הולך לים, הוא הולך... תגיד לי, אתה יודע מה אתה מפסיד? הדבר הראשון הכי גדול שיש בעולם. את השלום שיש קודם כל בינך לבין עצמך. אין משהו שמגנה לאדם שלווה ושלום כמו השבת. מי שלא ניסה, לא יבין על מה אני מדבר. אבל מי שניסה, ופה הצדיקים באלה, כולם ניסו ויודעים מה זה שבת. אז למה אני מדבר? להתחזק בשבת. אבל אתם תקראו מתחרב חג פסח. אתם יודעים כמה אנשים נזהרים בהלכות פסח? חילונים מלא, אפילו חילונים, נזהרים בפסח ושומרים ומנקים. מה שאני חלילה בא להוריד למישהו את האוויר. כל הכבוד, מצוין. אבל תדעו לכם, רבותיי, שרוב הדברים שיש לנו פסח, רוב רובם זה דרבנן. מאוד נדיר וקשה להגיע לאיסור דאורייתא פסח וחמץ. מאוד קשה. תדעו לכם. מי שיסתכל בפוסקים, מאוד קשה. בחמץ לא בטל אפילו באלף, זה מדרבנן. מדאורייתא זה אותו דבר כמו כל האיסורים. ורבותיי, ותראו כמה אנשים נזהרים, והרב והרב. אתם יודעים כמה טלפונים מקבל מאנשים לא דתיים? הרב מה הדין, הרב מה... דין? ממתי יש לך דין ודיין בכלל אתה? מה הדין? מה קרה? פסח! אחים שלי, פסח בא פעם בשנה. פעם בשנה. לשבעה ימים אמנם. שבת מגיעה כל שבוע. פסח ושבת, רבותיי, אני מגדיר את זה כך. מי שאוכל חמץ בפסח, ומי שמחלל שבת, זה לא יחס אפילו. זה לא יחס. אין יותר חמור משבת. שתיקחו בחשבון, אין יותר חמור מחילול שבת. מי שאוכל חמץ בפסח לא חייב מיטה. לא רואים אותו. מי שמחלל שבת חייב סקילה. לא רק שהוא חייב מיטה, הוא חייב את המיטה הכי חמורה שבכל המיטות שיש בתורה. ארבע מיטות בדין, סקילה, שריפה, הרג, חנק, סקילה חמורה מכולם. אין יותר חמור משבת. תראו את הגמרא במסכת מגילה. יום חול, עולים לתורה שלושה עולים. ראש חודש או חול המועד, ארבעה עולים. יום טוב, פסח, שבועות, סוכות, חמישה עולים. יום כיפור, שש. שבת, שבע. למעלה מכולם. מי שמחלל שבת, דינו כגוי. בכל דבריו. שחיטתו נבלה. הוא למד את כל ההלכות של השחיטה, הוא היה בישיבה. הוא רק נהיה חילוני, הוא עכשיו חילת שבת. שחיטתו נבלה. הוא יודע את כל ההלכות והוא בירך לפני זה. ברכה שלו ברכה לבטלה והשחיטה שלו נבלה. אפילו שהוא שחט עם סכין הכי בדוק והכי חלק והשחיטתו נבלה. יינו יין נסך. הוא נוגע ביין, אסור לשתות ממנו. הוא לא מצטרף למניין. אסור לעלות אותו לתורה. הוא רוצה להגיד קדיש כי אמא שלו נפטרה, אסור לענות אחריו אמן. שתדעו את זה. יש חילוני, מחלל שבת, אומר קדיש, אסור לענות אחריו אמן, כותב הרב, מיד שמישהו מהקהל יגיד אותו ביחד קדיש, כדי שיכולו לענות אמן. שתבינו מה שזה. זעזע! בואי נה, יש לך תעודת גוי, אתה מבין את זה? המחלל שבת דינו כגוי לכל דבריו, זעזע! מה זה הדבר הזה? רבותיי, מי שלא שומר כיפור, אוכל בכיפור, נוסע בכיפור, מצטרף למניין. שחיטתו לא נבלה. מי שמחלל שבת, דינו כגוי לכל דבריו. זעזע! קיבל תעודה מהקדוש ברוך הוא, תעודה שהוא גוי. אז מה? פסח בא פעם בשנה לשבעה ימים, ואין מגיע בחומרתו לעניין של שבת. ושבת חמורה כל כך, ורבותיי, ואנשים לא לומדים מלאכות, ולא יודעים מה מותר ומה עשו. יש כאלה שאצלהם השבת מסתכמת. אצלנו בבית לא מדליקים אש בשבת. חזק וברוך. ושאר הדברים? מחבסים, שוטפים את הבית. עושים כל המלאכות שבתורה עושים, אבל לא מדליקים אש. למה? כי הוא כמו קראי. אתם יודעים מה זה קראים? מה שכתוב בפסוק. מה כתוב בפסוק? לא תבערו אש בכל משפטכם. כבוד הרב, כתוב לא תחבסו ביום השבת? לא כתוב, מה אתה רוצה? כתוב לא תברור ביום השבת? לא כתוב, מה תעשה? אתה קראי אח שלי? 39 מלאכות שבת נלמדו, 39 מלאכות שהיו במשכן. בשביל זה נשמחה פרשת שבת ופרשת המשכן. צריך ללמוד גמרא ולהבין איך דינים בתורה עובדים, אח שלי. מה? לא תלמד הלכות, לא תדע. לא תדע, תחלל שבת, גם בלי שתדע. נורא והיום. תדע לך, כשאתה תיזהר בהלכות שבת, ואתה תשמור עליה,
כי ישמרה שבת אל ישמרני, השם ישמור אותך ממה? מצרות, מייסורים, ממחלות, ממריבות, קודם כל ממריבות עם עצמך. השלמות שלך יהיה שבת שלום. אמר אותו אדמור, דע לך, שהולכים לבקר חולה בשבת, הגמרא אומרת. מי שהולך לבקר חולה בשבת, לא אומר לו רפואה שלמה, כמו שאומר ביום חול. מה אומר לו? שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. כך אומרת הגמרא, וכך נפסק לה בשולחן ערוך. מי שהולך לנחם אבל בשבת, בר מינן, מותר לנחם אבלים בשבת? תלוי, כתוב בהלכה. אם אתה יכול ללכת ביום חול, ואתה הולך דווקא בשבת כדי לחסוך זמן ביום חול, אסור לך. אין לך זמן אחר וזה הזמן, לך. מה אומר לו? שבת היא מלנחם ונחמה קרובה לבוא. שבת צריך להחליף לשון, יש לשון אחרת לגמרי, זה שבת קודש. זה לא זמן שאפשר לפטפט דברים שלא לעניין. רבותיי, אומר אותו אדמור, תדע לך, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא, אבל אוי ואבוי, חס ושלום, אם השבת תזעק עליך. אוי אוי אוי. שמרתם את השבת כי קודש היא לכם. קודש היא לכם. פעם מישהו בא לחפץ חיים, סיפרתי להם את זה ביום שלישי, וזה היה, בחורה אחת באה, בוכה, דמעתה, לחייה, רבנו, הושיע, רבנו, הצל, רבנו. מה קרה? אבא שלה מונח על ערש דווי, והרופאים לא נותנים לו סיכוי לחיות. הרופאים לא נותנים סיכוי, כאילו הרופא נותן חיים. מי אתה? נותן סיכוי? לא נותן סיכוי. הוא נותן סיכוי. כמה אנשים שהרופאים אמרו שהוא ימות וחי, כמה אמרו שחי אמת. שואל, איך אמר הסטייפלר עליו שלום? לרופא נתנה רשות לרפות, לא נתנה רשות לייאש. מה אתה בא לבית על העולם? מה אתה נותן חיים? שתוק. תגיד, צריך חמש שמיים, אני מבין. בקיצור, היא באה לחפץ חיים, עכשיו היא ממהרת, כי אבא שלה כל רגע הולך למות. אז היא רוצה להיות אולי בשעת יציאת נשמה. ואחים שלה אמרו לה, מה את הולכת בשעה כזאת? אני הולכת לרב. הרב יעשה מה, הוא יקים אותו. חפץ חיים אמרת, ביתי שבי, שבי, אני אספר לך סיפור. סיפור, אבא שלך למות ומספר סיפור. אתם מספרים סיפור לפני שמישהו מת. תגידי, אבא שלך שומר שבת? זה תמיד הייתה שאלות של חפץ חיים. אמרה לו, לא. לא שומר שבת. שבי, אני אספר לך סיפור. סיפור. אבא שלי, שבי. אל תדאגי. אם החפץ חיים אומר לך לשבת, הקדוש ברוך הוא לא ייקח את אבא שלך בינתיים. זה בהמתנה. אין לכם מושג מי זה חפץ חיים, שאתה אומר. אמר לה, תראי, כשאדם חוטא למלך, עושה עבירה, עבר על עבירה, על החוק של הסדר של, של המשפט של המלך, אז יש בית סוהר. יש סוגים של בית סוהר שהם חפירה באדמה, בור גדול חופרים, ושמים גדרות תיל מסביב, כלבי שמירה, שומרים, שהוא לא יברח. הוא נמצא שם עם חולדות, עם עכברים, עם ג'וקים מהזנים הטובים. ויש סוג של כלא שבונים אותו מבטון, ומקיפים אותו בגדרות, וזה בפנים. אמר לה, אבל זה, כל זה, בתי כלא של בני אדם. אמר לה, את יודעת שהקדוש ברוך הוא רוצה לשים מישהו בכלא? הוא לא חופר בור, והוא לא שם גדר תיל, לא שומר, אפילו כלב פינצ'ר הוא לא מביא לשמור. אף אחד, אתה יודע מה הוא עושה? חיידקי? בוא, מה זה חיידק? חי, דק, אתה גם לא רואה אותו. תעשה ביקור אצלו, ביקור בית. תשכיב אותו. תשכיב אותו עם חום גבוה, שלא יכול להזיז אפילו את הידיים שלו. רק שכל אחד אתה משוחרר, אתה יכול ללכת. איזה ללכת, הוא הולך למות. אני אלך. שכל לא צריך בורות, הוא אומר לה. הוא זבת האדם בכלא על המיטה שלו, בבית שלו, בכלא. שינסה ללכת, נראה אותו. איך שירד מהמיטה גם את הפנים שבו. לאן אלך? וואו! הרב, למה אתה אומר לי את זה? אמר לה, כי הקדוש ברוך הוא שם את אבא שלך בכלא על המיטה. כי הוא לא שומר שבת. לכי תגידי לאבא שלך, אם הוא מסכים לשמור שבת, אני מבטיח לו שהוא יחיה. אתם יודעים מה זה הבטחה של חפץ חיים? מת קם. מת קם, הולך הביתה. הרב, איך הוא יענה לי? הוא לא עונה, הוא בלי הכרה. אמר, שמעת מה אמרתי לך? לכי, אל תדאגי. הלכה אצלו, אבא! אחים שלו אמרים לה, הלכת לרב, נהיית פגרת לגמרי, אבא, איזה אבא, איזה בובה, אין כלום. אין מי לדבר. שקט הרב אמר שאני אדבר איתו ואתם תראו.
דברי איתו, תשאירו לו גם שיר, תשאירי לו. אבא, הרב אמר, אם אתה מוכן לשמור שבת, בבקשה אבא, אתה מוכן? אחים שלה כמעט מתו, אבא עושה ככה. רץ על הרב, אמר להרב, אז הכל בסדר, עוד מעט הוא יקום. מי יקום, מה יקום? 5 דקות רבותו התיישב על המיטה, אמר תביאו מים. הבן אדם חזר להיות בריא כמשהו. אנחנו הולכים עד החפץ חיים, בדור שלנו, הרב שטיין, למנהלה ושלום. קראתי סיפור שהביא הרב זילברשטיין, מבהיל על הרעיון. איזה אברך בבני ברק, ניגש לרב שטיינמן, הוא היה מקורב אליו, אמר לו, רבי, שאבא שלו בר מינן גילו לו את המחלה, משתוללת לו בכל הגוף. הרופא אמר, אין לו סיכוי, אולי שבועיים הוא יחזיק. הרב שטיינמן אומר, ככה הוא אמר? הרב שטיינמן כאילו התעצמן, למה הוא אמר כזה דבר? תביא לפה 10 אנשים. הביא 10 אנשים, עשה לו סינוי שם, עשה לו מי שברך, אמר לו, לך. למחרת. עושים עוד פעם ביקות לאבא שלו, עושים צילום, והרופא. Impossible. נעל הבוק, מה קרה? אין כלום. זה לא הוא. רגע, מה עשיתם? בוא נעשה עוד צילום, כנראה המכונה מקולקלת. עוד שכם מקולקל, עשו 3 צילומים. Impossible. לא יכול להיות, הוא אומר. תגידו לי מה עשיתם? תגידו לי מה עשיתם? אמרו לו, הלכנו לרב אחד כזה, נמוך בבני ברק, קראו לו הרב שטיינמן, עשה שינוי שם, אני עם רבנים לא יודע, אני תעסק, הוא אומר, זה כבר מעל, זה מעל הרפואה. מה, זה מטורף. רבותיי, זה דברים שפה איתנו, בדור שלנו. רבותיי, תדעו לכם, אין משהו שיכול לגרום לאדם שלמות, מי שבהתחלת התשובה שלו התחיל לשמור שבת והבין מהי טעמה של שבת, כל כך כואב לו על האחרים, מבני ביתו, מאחיו, מאחיותיו שלא שומרים שבת, זה מטריף אותו. למה הם לא מרגישים כמוני? לפעמים הוא לא מביע את זה בצורה נכונה, לפעמים הוא כועס וזה לא נכון לעשות את זה כך. אבל תדע לך, הם לא מבינים אותך. הם בטוחים שמישהו שטף לך את המוח, שדפק לך את השכל, שרס לך את החיים, איך זה יכול להיות, היית נהנה כל שבת נוסע עם אופנוע, עם חבר'ה, אופנוע הים, אופנוע בריכה, אופנוע זה, אופנוע אוויר, אופנוע... ופתאום אתה יושב בתוך בית, וואלה לא זז, הולך לבית כנסת עם הדוסים, מתנדנד שם, מה אתה עושה את זה? דפק לך השכל? ככה הם רואים את זה. מישהו פעם אמר לי, בלי ברוב חוצפתו, תגיד לי, מה אתם עושים בישיבה? כולם מתנדנדים? אמרתי לו, כן, שמים נדנדה לכל אחד, ושמע, אבל אתה יודע איך מתנדדים? כשאתה רוצה לעלות, אתה פותח את הרגליים, אתה עושה, אתה מוריד, אנחנו עושים את החרות מעולה יותר גבוהה. איזה תפיסת עולם. מה אתם עושים? כולם אתם מתפללים. בוא תלמד אח שלי, בוא תלמד את התורה, תלמד גמרא, איזה סוגיות, איזה גן עדן עלי אדמות. רבותיי, אני בליל שבת, אני בכל השבוע מרוסק, אני מסתובב ואני הולך, ויש לי וואו כמה על הראש. אני מגיע למיטה, אני נופל. ליל שבת זה הזמן שלי לישון, רק תן לי את המיטה. אתם לא יודעים, רבותיי, פעמים שאני לא מחזיק מעמד, אז אני הולך לישון נופל, אבל אחרי זה אני מתעורר, יושב לומד. אבל אני משתדל בכל כוח ללכת מיד אחרי אחרי שאני יוציא עייפות ללכת לבית מדרש ולשבת ללמוד. וואו, זה הגן עדן, זה הגן עדן. אין לי יותר דבר, אין, זה מטורף. רבותיי, אנשים חושבים שאנחנו סובלים. השטויות הללו. הקהילה שיש בעולם של תורה זה משהו שאין אותו באף מקום. אין דברים כאלה. כולם דואגים לכולם. אתה יודע, אני אספר לכם משהו. בבניין שלנו. יאיר מזרחי, הרבה מכם מכירים אותו. היה גר בבניין שלי. יום אחד נשרף לו כל הבית. נשרף לו כל הבית מקצר חשמלי. רבותיי, בשכונה, קודם כל דאגו לתת להם, כל יום מישהו אחר נתן להם ארוחת בוקר, צהריים וערב. סודר על מגשים. שכונה חרדית, כולם כמו אחים, אין דברים כאלה. מהבית ספר של הבן שלי, היה נקרא בזמנו בית ספר בית יוסף, שהיום הוא נקרא שירת יוסף, שלחו את כל הילדים, כי הילדים שלנו לומדים שם, את כל הילדים מהבית ספר עם בגדים מיוחדים של כיבוי אש, לנקות את כל מה שיש בבית, הכל השרוף. אתם לא מבינים איזה עבודה מטורפת. וכשכנים כולם התארגנו וקנו להם מכונת כביסה ומקרר, הכל חדש. האבא שלו חילוני, מבוגר בן 93 עם קוקו עד פה. אתם יודעים מה הוא אמר לנו? יאיר,
זה לא יכול להיות. אבל מה אבא? אמר לו, תדע איפה שאני גר בבת ים, השכנים לא היו פותחים את הדלת לראות מה קרה. ככה הוא אמר. אמר, מה זה האנשים האלה? שיש תורה, יש ויקהל משה. מי יכול להקהיל? רק משה. רק מי שיש לו תורה יכול להקהיל ולחבר. לא בגץ. בגץ יכול להפריד. מי שיכול לחבר אותנו אל עצמנו, קודם כל זה הרב. קודם כל לעצמך הוא יחבר אותך. אתה תלוש מעצמך, אח שלי. אנשים היום כל הזמן בורחים מעצמם. קח לך סמים, נטף ושחלת. כל היום נפס, שבת וינפס. מה עכשיו? או אלכוהול, או נפס, שיש כאלה מצות תחליף. לוקחים טיפקס ודבק מגע. מטורף! רק לברוח מעצמו. עם עצמו אין לו שלום. אתה רוצה שיהיה לו שלום עם אשתו, עם ילדיו, עם העולם? איפה? אין מישהו שיכול להביא שלמות לאדם ויחוי, לאחות את השברים ולחבר את העם כמו משה רבנו, כמו שבת קודש, כמו בורא עולם. מי שידבק בהם, אשרה ואשרה חלקו. יהי רצון שבורא עולם בזכות שבת קודש ישמור עלינו ויגן עלינו מכל צער ומצוק ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.